היי, כאן שמרית מ-ADHD Shop. אני רוצה להראות לכם היום מתוך ערכת הקלפים ארץ יצורי הנפש את שדון הרגישות ואת הכוחות שהוא מביא איתו, לדעתי. אז בעיניי שדון הרגישות מביא איתו את הכוח לתת ולקבל אהבה, הכוח לתמוך באחרים כשקשה להם, הכוח להקשיב ללב, כוח החמלה, הכוח לקבל את מי ששונה והכוח להכיל רגשות.